נתראה, ראיתי, נלחמתי כולם, אני לא יכול לספור. אחד אנס שם איזה ילדה בת 16, משהו כזה, אתה מבין? אבל זה מכוער מאוד, היה לנו בחור אחד, הוא נפטר, הוא היה פרא אדם, הוא לקח פשוט מאוד, ורצח אותם בתוך המכלאות. בתוך המכלאות, הם היו במכלאות, אתה יודע, חוטי ברזל כאלה, עגולים כאלה, אספו כל הגברים. הם יושבים שם, כל העם, על הרצפה, ובא בישור, ולוקח תת מקלע ומתחיל להטיב, וזה אסור לספר, אני לא אדבר על זה, כי זה יכול להיות סקנדל שלם. لا أعلم من أين أبدأ صراحة. فوالله إني حزين جدا في هذه اللحظات، ولا أعرف كيف أعبر عن حالتي. وقسما بالله إن قلبي يؤلمني وجعا على حال أمتي، وفي ظل هذه الظروف التعسفية التي يتعرض لها صناع